יש לי גם מצית? לא, אין לי מצית. יש לי מצית ותיק פה. יש לך? עומדים בטור מכוניות, אני, נטע ואורי. שם בעצם מצלמת רכב התחילה לצלם, בשעה 8:00, אתה עומד בתוך הפקק. זה השיחה גם לאבא שלי עם הטור. מה קורה עם אבא? רגע, אבל אתה יצאת או שאתה שם? לא, אנחנו בשיירת מכוניות פה של הישמור. בפקק הארוך הזה, מאות ממשתתפי מסיבת נובה, עם הפנים לכיוון היציאה, אל כביש 232. אני אכוון אותך, איפה יצאת? אין לי ברירה, יש לי דרך אחת, סגרו כבישים. יש לי באפליקציה שאני יודע איפה אופק נמצא, ומרגע זה מנסה לתפעל אותו. לא, עשיתי לכיוון גרועים. כן, אבל יש פה שיירה עכשיו של... אתה מבין שהיה פה כמה אורי? 6,000 אנשים? נכנסים ב-2,000 מכוניות? בקדמת הטור, סמוך לכביש הראשי, כבר ישנם עשרות מחבלים. כל מי שמסתרחים מאחור ובהם גם אופק, עדיין לא מבינים לאן הם נקלעו. מה איתכם, חברים? קצת נרגיע, ננשום. בינתיים בפקק, המוזיקה והשיחות בין יושבי המכוניות כאילו לקוחות מהמציאות הישנה, זו שחוו לפני רגע במסיבה. אתם מתוקים. איך קוראים לך? מעיין. וואי, אני אוהב את השם מעיין. כן, מפתיע. כל מעיין שהכרתי הייתה מדהימה, וגם הבנים היו מדהימים. זה כאילו איזה שם כזה עם קונוטציה מאוד טובה אצלי. ואז מתחיל לעצור ירי הראשון. מה, לאן אתם רצים? חדירה? ומתחילים לרוץ. יש כמה צרורות, רחוק ממני יחסית, אבל במרחק שרואים טוב, מישהו חוטף כדור בירך. ברגע שירו במישהו, אתה מבין רגע שיש פה אויב. טור מכוניות זה המקום לעמוד עם קלאץ' ולהתחיל לרסס, בסדר? אני אומר, אין מצב, לא קורה, אני יוצא מהטור מכוניות הזה. בשלב הזה שני החברים שהיו ברכב בורחים. אופק נשאר לבדו במכונית של אמו, יונדה טוסון עם 5 מושבים ושתי מצלמות, קדמית ואחורית, שמכאן ואילך יתעדו כל רגע. חמוד שלי, איך אני יודע, יש לידינו חדירה, הכל בסדר. יש פה כמות כוחות ביטחון לידינו מהפחד שמישהו יעשה. אז לא, אז עכשיו מהקיבוץ בארי אומרים שיורים על מחבלים וחיילים. נכון, כי הם כולם אצלי. יש בכל הארץ גם בסדרות חדירת מחבלים, והצבא לא משליטה כרגע. אני יודע. טוב, חמוד שלי. יאללה, ביי. בהצלחה. אורי! אני בא אליכם. נטע! נטע! עוצר את האוטו כזה, קרוב לאיפה שגילד, הוא אמר לי איפה הם, התחילו לסמן לי וזה. בקיצור, בסוף הגעתי קרוב אליהם. למה הם פה? נמצאים במכוניות, אני יוצא רגע מהאוטו. אופק כאן בצד השמאלי של המסך, לבוש בחולצה סגולה. יש פה כוחות ביטחון, הם אומרים לנו לצאת מהמכוניות וללכת, אני מקשיב למה שאומרים לי. אבא, אולי תבוא אליי חמוש רגע. בחייאת, אבא, קח את האוטו, בוא אליי. לא יכול. אל תביא אותו לפה. יאללה, ביי. כן, אבא, ירו פה עכשיו 20 מטר מאיתנו פה. איפה, ירי בדיוק מאחורי האוטו. כן, ברור, בסדר. יאללה, ביי. מטורף מה שקורה פה עכשיו. יש כאילו יריות כאילו גם מכל הצדדים, כאילו צרורות, וזה לא נגמר כאילו הבלגן. בדקות הללו נראה לחלק מיושבי הפקק שהם בטוחים.
כמה מהם אפילו פורסים מחצלת ומחכים שהפקק יתקדם. כן, בדיוק עכשיו פתחנו כזה מחצלת מאחורי האוטו כזה, יש פה גם כאילו... נראה לי שאנחנו בסדר, אם כן תיפול פה רקטה עלינו, אז נראה לי שאנחנו נהיה בסדר. וואו. רגע, בואי. עברו את האוטו שלכם עכשיו, יאללה, בואו אליי. ואז מתחיל צרור ירי. רץ לכיוון האוטו, במין הליכה מבצעית כזאת, שפוף, מסתכל, ואז נכנס לאוטו. בעצם כשאני עושה את זה, אין אף אחד לידי. יש את השוטרים על הכביש שמנהלים קרב ירי, יש אותי והמון אנשים שרצו. החברים שלי, שם כבר התחלתי לדאוג בשבילם, הרגיש לי שהם לא מחוברים, הם לא הבינו את הסיטואציה, הם בקו ראשון לירי עכשיו. גלעד, תעלו לאוטו, גלעד! גלעד, כנס לאוטו, גלעד! כנסו לאוטו, בואו. זה שלנו, נטע, בואי לפה, כנסו לאוטו. כנסו לאוטו, פתחתי, כנסו לאוטו. כנסו מהר. הם באמא של השוק, והאלה שלידם פשוט לא עלו. אני לא הבנתי למה, הם פשוט ברחו משם ורצו, ולצערי, אחת מהבנות שם גם כאילו יצרו איתי המשפחה קשר, כאילו היא כבר לא איתנו. איפה כולם? בוא, עזוב, סע, מהר, תעוף לפה. כמה אנשים עולים באותה נגלה? עוד 5, זאת אומרת, אנחנו 6 באוטו. כבר מתחיל הדוחק הראשוני. מה זה שלמדנו כל השנים לנהוג? סע, תמשיך. אוי, זה פה! תורידו ראש! פגעו במישהו מאחור, ראיתי. כן, זר. וואי, מה זה? זה לא אומר. זה לא משנה. איפה השוטרים? רגע. הם יורים עליהם גם. זה צה"ל. ירו בך? לא. מה, אתה בסדר? בסדר, תרוץ. זה במסיבה. וואו. האמת שדרה לי שיותר... אבא, יורים עלינו, אז אם אני מת, שתדע שאני אוהב את כולכם. פיזית ירו. אבא, לא, יש פה קרבות יריות, הם חדרו פנימה לפה. אני אומר לך, אמא, יורים עלינו פה עכשיו. תתקרבו אחרי הראש, אופן. אנחנו יודעים, אבל היה לי שריקה מעל הראש, תאמין לי כבר. אל תעמדו. אנחנו יודעים, ברחתי עם האוטו. אני מסתכל רגע, תקשיב שלהם ברגוע, תקשיב מה אתה עושה. בסדר. אתה מקשיב? כן. אתה עוצר שנייה ברגוע, פותח את החלון בשקט, אומר לכולם לשתוק באוטו, תסתכל מאיפה הירי. שקט רגע, אבא, אני רוצה להקשיב. אני שומע את הירי. אז תקשיב רק לי עכשיו באוזן. מאיפה כיוון הירי? אתה נוסע עם האוטו, הפוך מכיוון הירי. אבל אתה לא מסתבך לשקוע עם האוטו. זאת אומרת, אתה על שביל מסודר. אתה לא נוסע עם האוטו בשטח לא מסודר. אני נוסע. בסדר? כן, הפוך מהירי נסעתי. אתם בפקק משנה? לא, נכנסתי חזרה לתוך היער, אבא, כי הם היו מחוץ ליער. ברחתי פנימה. הנה, אתה שומע את זה? כן, נוסע. הנה, תברח. יורים עליי מאוד כיוון, אני שנייה בורח, אני צוער על הקו. יואו. הנה, צריך לברוח. למרות שזה נראה לי, זה אקדח, זה שלנו נראה לי. לא, גם להם יש. רגע, אבא, אנחנו בדיוק בורחים, יורים עליי מאוד כיוון. זה נשמע כאילו זה הזויה. אבא. זה מטורף. יואו, תורידו אתם ראש. תוריד גם אתה. אני נוהג, אני מוריד כמה שאפשר. אולי תוריד. טוב, אבא, אני לא אסגור חלון. אופק, אני משתמש בך כמגן אנושי, בסדר? מה, אני לא מאמין, הם כאילו בכל מקום? לאן אתה נסעת? אתה יודע, אני בתוך היער עדיין, אני בורח מפינה אחת ביער לפינה שנייה. אז הוא אמר לי את המשפט, שלדעתי היה הכי חשוב בכל השיחה, שיורים עליהם משני כיוונים. ואז הבנתי שהם בעצם לכודים באיזשהו מערב או משהו. זה היה קורנט. וואי, הם כן. אבא, יש פה קורנט. אופק, לכיוון מזרח.